בת ישראל יקרה, אני פגשתי הרבה בחורות שרצו להתחתן, בחורים שרצו להתחתן. אוף, ברוך השם, זכיתי לראות הרבה אנשים נכנסים תחת החופה. זה לא תלוי בידיים שלך, להשיג את הבחור. יש דבר אחד שאת צריכה, זה לרצות. יודעת מה זה לרצות? אני יודע, אני יודע שאתם שואלות את עצמכם, כבוד הרב, אתה לא יודע כמה אני רוצה. כיוון שכל כל הרצונות שלנו, כל העשייה שלנו בעולם בעצם, כל העשייה שלנו בעולם זה רק רצון השם יתברך. לא תלוי בנו בכלל. זה מה השם רוצה, זה מה שיקרה. אז העבודה שלנו באמת היא הרצון. זה כמו שאומרים, הכיסופים של האדם. הוא רוצה להיות כזה. הוא כוסף להיות כזה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה תרצה, אני אסדר לך את העניינים. אדם שבאמת רוצה, זה כאילו שרודף אחר החיים. אנחנו הרבה פעמים רוצים, אבל בערבון מוגבל. הרצון שלנו עם אבל. הרבה אנשים אומרים, אני רוצה להתחתן, אבל אני רוצה חיי נוחות. אז אתה רוצה להתחתן, אתה לא רוצה באמת להתחתן, אתה רוצה לחיות חיי נוחות.